שלום לכולם, כאן אבי מאפל טיפס, ובווידאו הזה אני אסביר כיצד ניתן להתקין חוסם פרסומות בדפדפן ספארי בקלות. אז לפני הכל, לא לשכוח לעקוב אחרי הערוץ ולהפעיל התראות לקבלת הודעה למכשיר שלכם על כל וידאו חדש שאני מפרסם. אני אשמח אם תהפכו לחלק ממועדון החברים של הערוץ ביוטיוב דרך מנוי חודשי שניתן לבטל בכל עת. לכל שאלה שיש לכם, אתם יכולים להיכנס לקבוצת התמיכה שלנו בפייסבוק שבדיוק עברה 40,000 משתמשים. ולבסוף אתם מוזמנים להיכנס לערוץ הטלגרם החדש שלנו לכל החדשות והעדכונים האחרונים. כל הלינקים נמצאים בתיאור הוידאו. אז בואו נתחיל. אז בדומה ליכולת של התקנת הרחבות, ספארי גם מאפשר לנו להתקין חוסמי פרסומות. אז בואו ניכנס להגדרות, ספארי, ושם ניכנס להרחבות. בחלון הזה ספארי יציג את כל ההרחבות שמותקנות על המכשיר שלנו וגם את חוסמי התוכן, שזה בעצם חוסם פרסומות. נלחץ בתחתית המסך על הרחבות נוספות וזה ייקח אותנו לאפסטור. נחליק טיפה למטה ונגיע לחוסמי תוכן. נחליק הצידה כדי למצוא את AdBlock Plus לספארי. נלחץ עליו ונתקין. אני אצרף לינק בתיאור הוידאו, אז לא לדאוג. לאחר ההתקנה ניכנס לאפליקציה ונוודא שאפשרות חסימת הפרסומות דלוקה, וזהו. לא באמת צריך להשאיר את האייקון במסך הבית, אז אני פשוט אסיר את זה משם. לאחר מכן אני נכנס לספארי, ותוכלו לשים לב שהפרסומות נעלמו. לא רק שזה נוח בלי כל הפרסומות שקופצות לכם מול העיניים, זה גם מעולה לביצועים של מהירות חוויית הגלישה דרך ספארי. והנה עוד דוגמה באתר אחר. וזהו, מה דעתכם? מי ישתמש כבר בחוסם פרסומות? על איזה אתם ממליצים? אשמח לקרוא בתגובות, אז עד לוידאו הבא.